היי, שלום לכולם. אני חושב שזה די נאיבי לחשוב שנוכל לסחור בשוק הזה רק על בסיס אסטרטגיית מסחר מבלי להבין את השוק עצמו. אני לא נגד אסטרטגיות מסחר, אני בעד, ואני חושב שאסטרטגיות מסחר יכולות מאוד לעזור לנו לתזמן טריידים, לנהל טריידים, להגדיל טריידים וכדומה. אך עדיין להיכנס לשוק הזה מבלי להבין אותו ולהבין את כיצד הוא עובד ומה הכיוונים הראשיים ולהסתמך רק על בסיס חציות של קווים כאלו אחרים או במטה טריידר חצים שנדלקים, לדעתי עדיין שוב זה די נאיבי. צריך לזכור ותמיד תמיד צריך לחקוק את זה עמוק עמוק היכן שהוא בראש שהרוב מפסידים בשוק הזה. אסטרטגיות יש בשפע, אבל יש שורה תחתונה, הרוב מפסידים בשוק הזה. לכן, גם כאשר אתם רוצים להשתמש באסטרטגיית מסחר כזו או אחרת, עליכם קודם כל להבין כיצד השוק עובד. ואת זה אתם צריכים ללמוד. כשאני נכנסתי לשוק הזה, לימדו אותי דברים מאוד פשוטים. כשקו חוצה קו, תיכנס לכאן. כשקו חוצה לכאן, תיכנס לשם. כשה-RSI כזה, תעשה ככה. והייתי תלמיד טוב, עשיתי מה שאמרו לי. ולא הפסקתי להפסיד כסף. בדיעבד, הכל נראה יפה על הגרף. בדיעבד, כשהמדריך מציג את האסטרטגיות שלו, הכל נראה נפלא ונראה בטוח ונראה אפילו עד כדי 100% הצלחה. זה לא ככה במציאות. כאשר עובדים לדוגמה עם אסטרטגיות מבוססות ממוצעים נעים, צריך לזכור שממוצעים נעים הם כלי מאחר. צריך לזכור שהרבה מהכלים הטכניים עוקבים אחרי המחיר בשוק ולא אומרים לכם כלום. ברוב המקרים הם אומרים דברים מאוד מיוחדים כאשר אנחנו יודעים לאתר את זה ויודעים לבחון את זה על הגרף. בואו נתחיל עם אסטרטגיה ראשונה, מאוד פשוטה, יכולה להיות יעילה, כאשר בחנו באמת את הגרף כפי שאנחנו יודעים לעשות את זה, על בסיס ארוך טווח, ואנחנו מחפשים רק לתזמן את העסקה שלנו. אפשר לעבוד עם זה כמובן בכל טווח. להרכיב ממוצע נע 20 או 25 רגיל, יש לנו את הבנדה, כאשר למעשה אנחנו מבססים את האסטרטגיה על חציות של הבנדה. זה יכול לעבוד כאמור בכל דווח, בתנאי שהגדרנו לעצמנו מה הכיוון הראשי שאנחנו מחפשים. חצייה של בנדה היא בדרך כלל חצייה משמעותית, וכאשר הממוצע נע חוצה את הבנדה, הוא למעשה חוצה כשהמחיר כבר למעלה. לכן יהיה מאוד מאוד חשוב להבין איכן למקם כאן את הסטופלוס שלנו כאשר אנחנו רוצים לתזמן עסקה על בסיס חצייה של הבנדה. בדרך כלל חצייה של הבנדה היא משמעותית ויש לנו טרייד שיכול ללוות אותנו לא מעט זמן. אנחנו נבחן מספר צמדים לשם הדוגמה. יש לנו כאן חצייה, סליחה, ויש גם כאן חצייה. השאלה איך אנחנו מנטרלים את החציות האלה. לכאורה היא נראית חצייה מאוד מאוד יפה שסיפקה פיפסים, אבל זה לא נכון. החצייה למעשה התבצעה כאשר המחיר כבר היה למטה. זאת אומרת, מי שנכנס כאן, נכנס למעשה די באיחור וספג היפוך מאוד מאוד חד. לכן, כשאנחנו מחליטים לעבוד באסטרטגיה כזו או אחרת, קודם כל עלינו לבחור את הכיוון הרצוי לנו, ולא פעם נקבל מהלכים גדולים מאוד אם ניתחנו את המהלך בכיוון שאנחנו מחפשים על בסיס ארוך טווח, ותזמנו בלבד על בסיס אותה חצייה. אנחנו לא רוצים ליפול בחציות האלה. אנחנו רוצים לקחת את החציות האלה. אנחנו יכולים להשתמש באסטרטגיה הזאת גם על מנת להגדיל עסקאות שכבר נכנסנו אליהם אולי בתחתית או ברמה מסוימת. סליחה, כאשר אנחנו נשתמש לא פעם בבנדה של הדגרי הקודם על מנת להגדיר לנו את הסטופלוס שלנו. כל חצייה של בנדה בכל דגרי מסוים הופכת להיות משמעותית. זה מתחיל ב-15 דקות, 30 דקות. עובר לגרף שעתי, ואנחנו בשאיפה שזה ימשיך ויחצה אם אנחנו רוצים להמשיך את מהלך הלונגים שלנו גם בטווחים ארוכים יותר. לבנדה יש נטייה לספק, או לחצייה של הבנדה יש נטייה לספק מהלכים לא קטנים, וזה הכל עניין של פרספקטיבה של הסתכלות, פרספקטיבה של זמן. זו אסטרטגיה אחת שאפשר לבחון אותה. שוב סליחה. אסטרטגיה שנייה, ששוב אני מדגיש, תעזור לכם לתזמן עסקאות, אני מדגיש לתזמן עסקאות, לא להחליט שנכנסים לשוק בגלל שקרה אירוע כזה על הגרף. זה מאוד נאיבי לחשוב ככה.
אתם צריכים לתכנן קודם כל את הכיוון, להחליט מה אתם מחפשים בשוק הזה, לונגים או שורטים, על בסיס ארוך טווח, ואז לנסות לתזמן על בסיס קצר טווח. אני אשאיר ממוצע נע רגיל 20 על הגרף, ואני ארכיב שתי ממוצעים אקספוננציאליים מהירים, קצרים, אחד עם הערך 3, נבחן אותו, ניקח צבע כחול לשם הדוגמה, והשני על 7. אותו דבר, 7. שוב, אני שם את הדגישים על המשמעות של החצייה, להבין שלא כל חצייה זה טרייד. אנחנו רוצים לחפש, בדרך כלל אנחנו נעבוד בשיטה הזאת ב-15 דקות, ואם ניתחנו גרף ללונג, אנחנו נחפש חצייה של שתי הממוצעים את הממוצע ה-20, אבל לעולם אנחנו נמתין גם לסגירת נר. מדוע? שימו לב שכשהממוצעים האלה חוצים, למעשה המחיר כבר למעלה. זהו נר החצייה. לכן אנחנו חייבים שהמחיר שאנחנו ניכנס בו יהיה מעל המחיר של נר החצייה, או מתחת. בואו ניקח דוגמה אחרת, רק לשם ההסבר. נאמר שאנחנו רוצים להיכנס כאן ללונג לטרד הזה, כי ניתחנו את השוק ללונג. נר החצייה למעשה זה הנר הזה. לכן אנחנו ניכנס רק בנר הזה, כשהוא עובר את המחיר של נר החצייה. ננסה לחפש דוגמה נוספת. מנת להסביר, שוב, אני מסביר ומדגיש עוד הפעם ועוד הפעם, לא נכנסים על כל חצייה, נכנסים על בסיס כיוון שניתחנו, כפי שאנחנו יודעים לנתח כסוחרים. אם לדוגמה אנחנו רוצים לערך לשורטים על בסיס ארוך טווח לדולר פרנק ורוצים רק לתזמן, שימו לב שזה נר החצייה. זה נר החצייה. הממוצעים לכאורה נראה שחצו והכל ירד, אבל זה לא כך. הם חצו רק כשהנר הזה ירד במקרה הזה. שוב סליחה. ולכן הכניסה שלכם תהיה רק כאן. לטרייד הזה. צריך לדעת כמובן איך למקם את הסטופים, אנחנו תמיד ממקמים אותם לפחות בטרייד הראשון מעל הטופ האחרון. אלה רעיונות מסחר, אבל הם לא מחליפים את ההסתכלות הכללית שלנו על השוק. בדיעבד הכל נראה יפה על הגרפים, הכל נראה מצוין, אבל צריך לזכור שהכל עניין של פרספקטיבה, של טווח זמן. כאשר, ככל שעולים בזמן, אתם תמצאו שהטריידים יספקו לכם איכות טובה יותר. פה לדוגמה נר החצייה הוא הנר הזה, ולכן הכניסה שלנו תהיה רק כאן. כנ"ל באזור הזה הכניסה שלנו תהיה רק כאן. וכך הלאה. שתי רעיונות שאמורים אולי לחזק אתכם במובן של מתי לתזמן, מתי ללחוץ על ההדק לאלה שיש להם פחד לחיצה, ויש לא מעט כאלה, ולא מחליף ראיית כיוון, בחירת כיוון. שוב, לחשוב שעל כל חצייה להיכנס זה נאיבי, ואני מזכיר לכם, הרוב מפסידים בשוק הזה ואתם לא צריכים להצטרף אליהם. לראות את השוק, לבחון את הגרף, להחליט על כיוון ולתזמן. שיהיה לכם הרבה בהצלחה.